ההתוועדות הזאת זה התוועדות ערב שבת טובה. וזה גם קרוב ליום הכיפורים. ואמרנו אתמול שנתוועד על המשפט הזה, אשר כאן לובבי, נכון? אז מה בעצם הפירוש של המשפט הזה? לעשות בכל מקום איפה שאתה נמצא לובבי. ואנחנו אתמול היינו בהילולה של הרבנית חנה עליה שלום. אתמול. ואמרנו גם שבזכות הרבנית חנה, אמא של הרבי, אז בזכותה היום אפשר ללמוד את הכתבים של אבא של הרבי. למה? כי אמרנו שברוסיה הגויים לא אהבו את היהודים. אז שלחו אותם לכלא. וגם כמובן את הבן של הרבי שלחו קודם לכלא ועד לגלות. וגם אמא של הרבי הצטרפה עם בעלה לגלות. ושמה בגלות, הרי לא היה לה הבן של הרבי דיו כדי לכתוב את כל החידושים. אז הרבנית חנה עליה השלום, היא הייתה לוקחת את הצמחים והייתה מרתקת אותם ועושה מדי דיו. ועד ככה בעלה היה כותב את החידושים שלו. הבעלה? זה הרבי. זה אבא של הרבי. ונחזור לענייננו. את מה שהתחלנו אתמול, עד כאן לבבל. אמנם השנה אנחנו לצערי לא טסים. אבל בכל זאת צריך לעשות פה לבבל. איך? לקחת את האווירה של ב-77 ולהבין אליו.
ופורטו ימה וחדמה, תבין נבן נגבר. ופורטו ימה וחדמה, ופורטו תבין נבן נגבר. יאי, ופורטו. ימה וקדמה תפין ונגבה, ימה וקדמה תפין ונגבה. אז בעצם מה זה הניגון הזה? מה? זה ניגון של כל הבתי חב"ד בעצם. להפיץ את כל היהדות בכל העולם. אפילו בהודו ובכל חור בעולם. אפילו יש בדיחה. שבכל מקום שיש קוקה קולה, אז יש גם בית חב"ד. בעצם הרבי אתה זוכר שאמרנו לפני כמה חודשים לפני פסח הרבי הוא היה מצוקע. אבל הוא היה מצוקע לו רעיון ענקי. מה? כל הבתי חב"ד בכל העולם זה הרבי. וכל המפעל הגדול הזה זה בעצם מה זה בעצם בית חב"ד? אז בית חב"ד זה כמו האוהל שהיה לאברהם אבינו, נכון? לאברהם אבינו היה אוהל עם ארבע פתחים. וככה כל מי שהיום ראש היה מוזמן. אותו דבר בתי חב"ד. וגם אותו דבר המשפט הזה. עד כאן לובביץ'. שבכל מקום שאתה נמצא ובכל מקום שאתה הולך אז אני צריך שאוסמה את הרבי כאילו שהרבי הולך עכשיו ומדבר ויש סיפור שפעם אחת אחרי התוועדות ברוסיה אז בהתוועדות הזאת דיברו על ביטול. מה זאת אומרת ביטול? ביטול זה כאילו שאתה כלום. ושכולם ידרכו עליך, אבל בעצם אתה כלום. זה נקרא ביטול.
אז דחפתי את הדף. בהתוועדת הזאת דיברו על ביטול. ואחרתי את זה כאן, כנראה אתה הרבה לחיים. וההתוועדת נגמרה ובלך. אז ההתוועדת נגמרה. ובלך כולו שיקור. והיה שם שוטר. אז הוא שואל, מי כאן הולך? מי הולך פה? אז החסידת אמר, ביטול הולך. וצריך שההתוועדות תיכנס אלינו, וזה לא יתם באוויר. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הלוי. בתקווה גדולה. בית המקדוש ירד ביחד עם שבן שבן. כמו שאמרנו, שהרבי כתב קונטרס, בית רבנו שבבבל. ושמה הוא אומר שבגבלה בעזרת השם היום, אז קודם כל, בית המקדוש ירד בין שבן שבן ואז בית המקדוש בין שבן שבן יעברו בכל העולם, בכל הבתי כנסת והבתי חב"ד שיש בכל העולם ויקחו את הכל איתם לארץ. ואז בית המקדוש ושבתי ירדו על הר הבית וכל הגויים יהיו בעדם ונגמור את זה בתקווה גדולה שתכף מיד ממות. בית המקדוש ירד עם 770 לפה. וכולנו ביחד נתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדוש השלישי ובתכף מיד ממות. לחיים, לחיים ולברוכים.